כשהחוק הזה עלה פעם ראשונה ישב פה חבר הכנסת משה גפני ואמר, בעצם אמר, זה לא הגדרה נכונה, צעק, ולא בפעם הראשונה הבניין כולו הסתכל עליו ואמר, זה לא יתואר שמאיש כל כך קטן יוצא קול כל כך גדול. ואני רוצה לצטט מה שהוא אמר פה מעל הדוכן. הוא אמר, אחד מרגעי השפל של הפוליטיקה הישראלית, על העברת החוק שעליו הוא הולך להצביע עוד שנייה. חוק עלוב, מבזה, משפיל, אנטי-יהודי, אנטי-תורה, בושה וחרפה, רוצים לשלב את החרדים בתוך מערכות המדינה, לא נשתלב. אנחנו רוצים להתרחק מכם, אתם אנשים חסרי אידיאולוגיה. ציטוט מילה במילה של מה שאמר חבר הכנסת משה גפני, שעוד דקה יישב פה, לא במקרה, הוא נשאר בפרסה להסתתר. עוד דקה הוא יישב פה ויצביע בעד החוק שעליו הוא אמר, אחד מרגעי השפל של הפוליטיקה הישראלית. ישב פה חבר הכנסת אריה דרעי. חבר הכנסת גפני, כרגע ציטטתי אותך. ובך עומד פה במליאה וצורח אחד מרגעי השפל של הפוליטיקה הישראלית על החוק הזה. חוק עלוב אמרת, מבזה, משפיל, אנטי-יהודי, אנטי-תורה, בושה וחרפה. אתה אמרת את זה על החוק. אני אגיד לך, אנחנו הבנו את זה כי זה היה לפני השבעה באוקטובר. מה ההסבר שלך? שינו את התורה? שינו את עשרת הדיברות? היה פה אריה דרעי בכל ענות חלושה שבור. אמר, מטרתו היחידה של החוק הזה היא הניסיון לפגוע בבני הישיבות ולהוציא אברכים מלימודם, אבל זה לא יעזור להם. לומדי התורה לא יוכנסו ביעדים ומכסות, את כל התורה לא ישתיקו במדינת היהודים. והיום הוא הולך להיכנס פה למליאה וללחוץ ולהשתיק את כל התורה במדינת היהודים. הוא הולך להכניס ליעדים ומכסות את התורה, מה קרה? ואל תחשבו לרגע שאנחנו נשכח את זה. אנחנו נזכור, וכשאנחנו נבוא הנה להעביר חוק גיוס אמיתי, ואתם תצעקו ותצרחו, אנחנו נגיד לכם, אנחנו לא מאמינים לכם יותר. זה לא התורה, זה לא לימודי התורה, זה פוליטיקה קטנה ועלובה. ואתם עוד החלק הטוב בסיפור. כי החטא הגדול הוא לא אתם, אלא הממשלה הזו שמעיזה לדבר בשם הלוחמים. היום צה"ל הודיע שהוא זקוק ל-15 גדודים. מאיפה ניקח אותם? מאיפה הם יבואו אם הממשלה הזו מעודדת השתמטות ומעודדת סרבנות? לא מתביישים, עמד פה ראש הממשלה, דיבר נגד סרבנות. מה זה אם לא עידוד סרבנות? כשצה"ל נלחם. לפחות אל תרוצו ותדברו בכל מקום, בבתי החולים, בבתי הקברות, על המחויבות שלכם ללוחמים, ואז תבואו הנה ותעבירו חוקי סרבנות והשתמטות. כנסת ישראל תעמוד היום מול יותר מ-500 חיילים שנהרגו, מול כל האנשים שעשו 130 ו-150 ו-180 ימי מילואים, מול חיילי הסדיר שמעריכים להם את השירות. והקואליציה תגיד, תדעו, לא אכפת לנו מכם, אתם לא מעניינים אותנו, שום דבר לא מתקרב בעינינו לחשיבותה של הפוליטיקה העלובה, הקטנונית, הבכיינית והפחדנית שלנו, שכל מטרתה להשאיר את דוגמנית האינסטגרם שנקראת ראש ממשלת ישראל בתפקידו עוד כמה חודשים. תודה רבה.